את קלה ונשבת נקבלה לך דודי לקראת קלה ונשבת נקבלה. התחלנו? שלום לכל מי שמפרגנים על עצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי האחרון של השנה לכבוד השבת האחרונה. הפעם יהיה דבר תורה, בלי תקלות, בלי פשלות, וכמובן בלי שצבי ייכנס ויפריע. בפרשת ניצבים, משה קורא ברית עם העם, הוא מזהיר אותם שיעבדו את השם, שלא יעבדו עבודה זרה. אוי לא, מאיפה הצצת פתאום? ידעתי שיהיה איזה פשלה, אז אני מוכן לאכול תחיש. אבל פעם תכננתי שלא יהיה פשלות. טוב, אז תכננת, מה זה? טוב, אני אמשיך את הדבר תורה, אני רק אסתכל לוודא שאני בסדר. אז בפרשת ניצבים, עם ישראל מתחייב לעבוד את השם, וכך כתוב. וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהים אחר הארץ, ומצאו רעות רבות וצרות. מה? זה לא קשור. כי אתה לא במקום הנכון. הנה, פה. בפרשת ניצבים, עם ישראל קוראת ברית, ופרשת וילך, השם אומר למשה שבני ישראל יחטאו בכל זאת. למה הוא אומר לו את זה? בכוונה. משה רבנו רוצה שיהיה היסטוריה בלי תקלות, היסטוריה מושלמת. אבל השם מלמד אותו שיהיה תקלות, יהיה הסתר פנים. אבל גם יהיה את הדרך לתקן. אז בגלל זה בא אחר כאשר תאזינו, כדי להודיע על עם ישראל מראש שיהיו תקלות, אבל בסוף יגיע התיקון? בול, כמו שאחיך הגאון, דאג להביא מגב. פרשת ניצבים נותנת לנו את השאיפה להיות נאמנים לברית עם השם. פרשת וילך אומרת לנו שיהיו חטאים בדרך ולכן יבואו צרות, וזה חלק מההיסטוריה. בכל אופן, השם לא יסתיר את פניו לנצח ובסוף יגאל אותנו. גם לנו היו שאיפות בראש השנה שעבר, ואחרי זה קיבלנו רעות וצרות. אבל אנחנו יודעים שגם הרע הוא חלק ממהלך גדול, ואנחנו מתמודדים איתו. עכשיו, אנחנו שוב שואפים לשנה טובה, ומקווים שהפעם נראה כבר את הסוף הטוב ואת הגאולה. שבת שלום. שיעבדו את השם, שלא יעבדו עבודה זרה, ו... איזה גרוע זה היה. למה? זה היה טוב.